בעצירה קצרה מהנושאים שהיינו בהם, לנסות לברר סוגיית ליבה. ליבה, ואני מנצל את זה שהשיעור שהיה צריך להיות התבטל, כדי השיעור, השיחה של רונן שובל, לנסות לברר סוגיה שהיא באמת מאוד קריטית, מאוד עמוקה, שאם אתה תופס אותה על נכונה, על נכוחה, בצורה נכוחה, אתה מסתכל אחרת על כל החיים. עכשיו אני אומר לכם, רוב הדברים שאני אגיד, אתם תגידו, זה ברור, זה ברור, אבל הרצף שלהם והמסקנות הנובעות מהם, נראה לי שהרבה פעמים לא נגענו בהם. או לפחות האדם לא מתעסק איתם ולא חושב עליהם בעמקות. שומעים אותי מאחורה? אפשר עוד קצת להגביר את זה. לא, אני מתכוון, אפשר להגביר, אבל אם לא יהיה שקט זה לא יעזור, לכן אני מנסה דווקא להיות יותר בשקט, ואז יש יותר שקט. נשאר כיסאות בבית מדרש עם כל מה שאתם מבינים? לא, זה היה הרעה הזאת. הרב, הפרולים זה לפה והפרולים זה לשם? ככה זה צריך להיות. צריך להיות פה 150 כחולים, למעלה 50 כחולים, ושם 300, אבל נראה לי הרבבנו את הכל, אז תעשו סדר. בסדר? לא חסר. יאללה, גלעד לקח על עצמו לעזור אחרי זה לא, לעזור כולם, לקחת אחריות. טוב, הנקודה שאני רוצה להתבונן בה, אני אומר, במבט ראשוני, טוב, נו, זה ברור, מה אתה מחדש? במבט יותר פנימי, זה אולי הולך לשנות את ההסתכלות על כל החיים. אתם יודעים, היום, כשאדם רוצה להיכנס לאיזה... כשאדם רוצה להיכנס לאיזה... כשרוצים לבדוק אם זה אתה באמת אתה, אז עושים תעודת זהות חכמה. אתם יודעים מה זה תעודת זהות חכמה? שבאמת אי אפשר לגנוב לך את הזהות. כלומר, טביעת אצבע. היום כשאדם מגיע לתחנת משטרה, דבר ראשון לוקחים ממנו טביעת אצבע. עכשיו תקשיבו טוב לנתון הזה, תסבירו לי איך המדע יכול להגיד כזה דבר. המדע אומר שטביעת אצבע כזאת אין לאף אדם עלי אדמות. איך זה יכול להיות? לא בדקו את כולם. אחד מולד שונה. אתה מוכיח על ידי זה רצח. זה לא הסתברותית. זה נפלא. אני שואל איך המדע יכול להגיד חוק שהוא יותר מסתברותי, אני אקרא לזה, הוא קצת נבואי. תקשיב מה המדע אומר. טביעת כעצב כזאת, מיליארד סינים כמו שאומרים, ועוד כל כדור הארץ אין טביעת אצבע כזאתי, תקשיב טוב להמשך, לא הייתה וגם לא תהיה. זה כבר ניבוי. מאיפה אנחנו מעיזים להוציא השערה שטביעת אצבע כזאתי לא הייתה, לא קיימת, לא הייתה ולא תהיה, שלא בדקתי אפילו 50% מהאנשים. כלומר, חייב להיות, שהמדע מבין את זה כנראה כהנחת יסוד. טביעת אצבע, במילים אחרות, את האצבע שלך לאף אחד אין. וכשאדם עושה משהו, לוקחים את האצבע שלו, מטביעים, ועכשיו אנחנו יודעים מי היה פה. אבל זה לא רק אצבע. אתם יודעים איך היום חוקרים... קרה משהו? גלעד. מה? לא, רצית לשאול, לא? הרמת יד. אין עוד בן אדם בעולם שיש לו את אותו שילוב גנטי כמוני, הגיוני. טביעת אצבע, זה לא קשור לשילוב גנטי. אבל זה הגיוני שאם... למה? שאם יש שילוב... הגיוני זה הגיון שלך. לא, אתה עולה, אתה עושה אחד ועוד אחד שהוא לא שתיים. זה שאין שילובים גנטיים זה סוגיה שצריך לדבר עליה. אבל למה טביעת אצבע קשורה לזה? מה זה קשור? היהודים, אתם יודעים איך היום את רוב חוק מקרי הרצח מנסים לפענח? שערות. כי המדע יודע להגיד ששערה כזאת אין לאף אחד בעולם. כלומר, בעצם מפה לפה אין שום דבר דומה לאף אחד אחר. כולל תאומים זהים. זה משהו נתפס, מפה עד לפה, אין שום דבר היום במפעלים חכמים, כשאתה רוצה להיכנס, אתה שם כזה כף יד, יש סורק כזה שמזהה אותך. אבל כף יד אפשר לזייף, אתם יודעים איך. אתה לוקח לו את זה. אתה לוקח לו אותה. אתה לוקח אותו עם היד.
ואז זורק אותו. זה לא סיפור. קרימינלים יכולים להיות. היום זה הולך עם רשתית של עין. כי הרשתית הזאת של העין, אין, לא הייתה ולא תהיה לאף אחד בעולם. תקשיבו, בעצם בביולוגיה, ואת השיעור הזה נראה כל הזמן ברובד הביולוגי, ברובד השכלי, ברובד הנפשי. ברובד הביולוגי, אין פה שום דבר דומה. אין פה מקצה לקצה שום דבר דומה לאף אחד עלי אדמות. זה סתם, אתה מתחיל לחשוב על זה טיפה, אתה אומר, וואלה, אין אף אחד דומה לי בעולם. ואם זה ככה ביולוגית, בטח נפשית ובטח שכלית ובטח רוחנית. עוד רגע אני הוכיח את הבטח הזה, אל תדאגו. אין אף אחד דומה לי. אז מה אני מנסה לחכות מישהו או לראות כמו מישהו אחר? אין אף אחד דומה לי, כלומר, לא יכול להיות שמה שהוא עושה מתאים גם לי. זה לא יכול להיות. לא יכול להיות שאם עוז עושה משהו זה מתאים גם לי, כי הוא, יש לו רצף גנטי אחר ביולוגית, ויש לו רצף נפשי אחר, ורצף שכלי אחר. אין שום השוואה בין אף אדם. זה מדהים, כי המדע יודע את זה בצורה נחרצת. אין אף אחד דומה לך עלי אדמות. מבחינה ביולוגית כלום, אין, אני אגיד בצורה קצת קיצונית, אין בו שום דבר דומה לי. עד כדי כך, שהם כשעושים ניתוח השתלה למשל, עושים בדיקות שהכבד שלי מתאים למישהו אחר. ואז לוקחים את הכבד שלי שמתאים לו אחרי עשרות בדיקות, ונותנים לו את הכבד שלי או את הלב או כל דבר אחר. מה עושים אחרי ההשתלה מיד? מה עושים? מה זה הטיפול התרופתי? מה? איזה כדורים? הכל נכון. לוקחים כדורים, תקשיבו טוב, אתם יודעים למה? לדכא את כל המערכות של הגוף, את המערכת החיסונית של הגוף. כי המערכת דוחה את זה. למה? כי זה לא שלי, אבל תקשיב, זה דומה, זה הכל אותו דבר. הכל אותו דבר, אבל זה לא אותו דבר. לכן חולים כאלה שקיבלו השתלה, צריך מאוד מאוד להיזהר. כי כל מחלה, כל וירוס, כל שיעול, מיד מטיס אותנו למקום אחר. כי אין מערכת חיסונית, דיכאו את כל המערכת החיסונית. לכן זה כל כך קשה, לכן זה כל כך... לכן הם צריכים עוד לשמור על עצמם וכל זה. נמשיך. אם ככה, מבחינה ביולוגית, אין פה שום דבר דומה. אני יכול לדבר על הכף יד, אני יכול לדבר על הכף רגל, אני יכול לדבר על בלי סוף דברים. אין פה שום דבר שונה. היום יש מדע, היום למדע... המדע יודע להגיד יותר מזה. לא רק שאין פה שום דבר שונה, אלא שבכל איבר רואים את כל האיברים. זה משהו מדהים. דיברנו על זה קצת בשיעורי אמונה. אתה מסתכל בכף רגל, אתה יכול לראות מה יש בכבד, בלב, בתחול, בהכל. אתה מסתכל בעין, עשיתי זה פעם, רציתי לי, הלכתי לזה רופא כזה, הדברים מעניינים. אז הוא שם זכוכית מגדלת כזאת בעין, כזאת שחורה כזאת. מה? בריאות, כן, זה מדהים אותי. הוא פותח את העין, ואז הוא מסתכל ואומר לך, הריאות שלך חלשות. אמרתי לו, מאיפה אתה רואה את זה? קוראים לזה הירידיאולוגיה. שאלתי אותו, מאיפה אתה רואה את זה? הוא אומר לי, העין מחולקת למאות, לעשרות ריבועים כאלה, ואני רואה את הריבוע הזה יותר זה. עכשיו, באמת היה לי משהו בריאות. עכשיו, לך תדע, אני לא אמרתי בגלל זה שהוא טוב או שהוא לא טוב, אבל זה מדהים שהיום המדע אומר, בעין נמצא כל הגוף, באצבע נמצא כל הגוף, בכף יד נמצא כל הגוף, בכל טיפת דם, גם ברגל, בכל טיפת דם שאני אקח, אני יכול להגיד לך, אם יש לך יותר סוכר בכל הגוף, אם יש לך בכבד, אם יש לך גידול סרטני, אני יכול להגיד לך הכל מכל דגימת דם. למה? עכשיו תגידו לי, כי הדם נמצא בכל דבר. לא, אבל אני יכול לקחת את זה מכל חלק בגוף. לא רק דם. כי במה שאני אקח ממך אני יכול, כי בעצם בכל פרט כתוב כלול כל הפרטים. זה משהו מדהים. כלומר האחדות הזאת היא שכל אחד מופיע את הכל. והאצבע הזאת יכולה להיות רק לי. והשן הזאת יכולה להיות רק לי, וכנ"ל עוד הרבה אחרים. אתם יודעים, היום בצבא, פעם ניסו איך לזהות חללים. שיניים. כי פעם ניסו לזהות על פי אצבעות, אבל אתה נשרף אין כלום. ואז ניסו לפי... עוד הרבה דברים אחרים, דיסקיות, גם יכולות להישרף. היום מצלמים שיניים. מבנה שיניים, אין שני אנשים בעולם עם אותו מבנה שיניים. אתם מבינים את המכונה האנושית הזאת? מיליארדים של אנשים, שני אנשים עם אותו מבנה לסת. היום שמוציאים גולגלות כדי לזהות, לדוגמה, אם עכשיו יביאו את נעדרי סולטן יעקב חס וחלילה, אם הם נהרגים וכל זה, או העלו עצמות, אליהו בית חכם, אליהו בית צורי, טוב, הם היו משהו אחר. אלו עצמות של אנשים שמתו במצרים לפני 70 שנה. מה אתם חושבים שואלים? שזה עצמות, שק של עצמות. אבל עשו בדיקות לגולגולת אם זה אותם אנשים. יש בדיקות לגולגולת, לבדוק לפי העצמות. שלא הביאו לך מישהו אחר.
זה מדהים, הלו זה מיליארדי אנשים, שנים אחורה, הלו זה לא רק מי שבדור הזה, זה גם המיליארד שחיו לפני 50 שנה, והמיליארדים שחיו לפני 100 שנה, והמיליארדים שחיו לפני 200 שנה, לעולם לא היה משהו דומה. תעצרו רגע, תחשבו על הפלא האנושי הזה. משהו מדהים. רק לעמוד על זה ולהגיד שלושה דברים, עוד לפני שאני ממשיך את השיעור, שלוש מסקנות. אחד, מה רבו מה אשר, זה לא נתפס, מה רבו מה אשר השם, כולם בחוכמה עשית. שתיים, אף אחד לא דומה לי בעולם, ביולוגית. עוד רגע נגיד שבטח נפשית, בטח שכלית. אף אחד לא דומה לי ביולוגית בעולם, אין מישהו כזה, זה לא קיים. ואם זה ביולוגית ככה, בטח ששכלית, בטח שנפשית, בטח שרוחנית. אין, עבודת השם שלי לא דומה לאף אחד אחר. אין דיון בזה בכלל, זה לא, זה מוחלט. דרך אגב, עד עכשיו נתונים מדעיים. לא חידשתי עוד כלום. ונקודה שלישית, אין לי מה לבזול החוצה, רק פנימה. מה יש לי להסתכל עליו כדי לעשות או עליו או עליו? אני צריך להסתכל פנימה, לא החוצה. כי מה יש לי לחפש בחוץ? זה הכל אצלי בפנים. כלומר, כל העושר שלי, כל העוצמות שלי, כל האמת שלי חבויה פה בפנים, אני צריך לחשוף אותה ולגלות אותה, לא לחפש אותה בחוץ. שלוש מסקנות. אני ממשיך. אבל האדם הוא לא רק גוף. האדם הוא הרבה יותר מזה. הוא גם שכל. וגם נפש. בואו נספר משהו שהתחדש לי. אתם יודעים, יש חמש שיטות, ארבע שיטות, שלוש שיטות, לא משנה, יש הרבה שיטות. איך לדעת, אתה רוצה לעשות מעצר של מבוקש. אני אגיד לכם איך זה התחדש לי. אחד הפעמים ישבנו לפני מעצר, ותמיד המעצר קורה ב-12 בלילה, אז ב-6 בערב, 5 בערב, מגיע רכת שבק של אותו אזור, יחד עם המפתח, לא יושבים, קצת מדברים, קצת יושבים, תדריך את הצוות, מראה תמונות, מראה פה, נותן תדריך, אבל יש שעתיים מתות. אז יושבים ככה מדברים. והצוות תמיד הולך להתארגנויות, אז הוא שואל אצלי במשרד, אני שואל איך קוראים לך? איך הוא אמר לי? אמר לי זה שם, איך קוראים לך? לא, הם שמות של ערבים. איך קוראים לך? אמר לי זה שם, לא זוכר. אמרתי לו יופי, אתה כזה כמו אני כזה. עכשיו התאפקתי לו להגיד לו שאני מכיר אותו כקיצור שהוא היה יותר צעיר ממני. אני הייתי מ"פ, הוא סיים שירות צבאי ונהיה רכז, לא יודע, בן 27-28. אני הייתי, לא זוכר באיזה גילאים הייתי, התאפקתי לו להגיד לו שאני זוכר אותו, אני מתאפק עכשיו לו להגיד, שאני זוכר אותו מגיבוש שלדג, שהייתי שם במשהו, הייתי שם משהו מהצד, שלדג מתקן, שאני זוכר אותו שם מהגיבוש, אבל כי זה פרצוף צועק כזה שמזהים אותו, אבל הלכתי איתו, טוב יאללה, אתה כזה כמו שגם אני, כמו שאני אחמד, גם אתה, לא יודע איך קרה לעצמו. איך זה השם שלו? אני לא זוכר. כי אין אף רכז שקוראים לו בשם שלו. אף רכז בשירות לא קוראים לו בשם שלו. יש לו שם ערבי ויש לו שם יהודי, שגם השם יהודי שלו זה לא השם שלו. לא משנה. לא עניין אותי השם שלו יותר מדי, מאוד שאלתי איך קוראים לו. ואז אמרתי לו, אבל אתה יודע מה, בוא תגיד לי איך סגרתם עליו, כי הצוות שלי עצבני. עכשיו הצוות היה עצבני, כי קבוע, המבוקש הזה היה חוזר הביתה בלילות שישי. כל הזמן היה מסתובב בערים, במנהרות, בערים, במערות. ביום שישי הוא היה חוזר הביתה. נו, תעשו אחד ועוד אחד. אם הוא חוזר הביתה ביום שישי, מה על החבר'ה שלי קרה? נשארים שבת. שבת שלישית רצוף נשארים, והבחור לא בא. הבחור לא בא. עכשיו, אתה לא יכול לשחרר אותם עד 12 בלילה, אולי פתאום הוא יגיע, ואז רצים מיד וסוגרים על הבית. ושבת שלישית, החבר'ה כבר אמרו שאם תופסים אותו, הוא ישלם על השלוש שבתות האלה. הוא ישלם עליהם. אבל זה היה בדיחה ככה אצל החבר'ה. ואז הוא מגיע שוב, אמרתי לו, נו, גם היום הוא לא זה, הוא אומר לי, הפעם יגיע, פעם. אמרתי לו, תגיד לי, איך אתם יודעים שהוא הולך להגיע? אז הוא מחייך אליך את החיוך הזה שהוא אומר לך איזה סיפור אני אמציא הפעם, כאילו מה אני אמציא לך, כאילו, לא ברור שאני לא אגיד לך את המקור שלי. ואז אמרתי, אתה יודע מה, אל תענה לי, תגיד לי מה השיטה. עכשיו אני משתף אתכם במה הוא אומר לי, כמעט אחד לאחד. יש 3-4 שיטות לעלות על דרך לדלת אם הבחור הגיע לבית. נו, מה אתם אומרים, מה השיטות? לדעת אם הבחור נכנס הביתה. לא קוראים לזה ככה. דרך ראשונה קוראים לה תצפיות, קוראים לזה מודיעין ויזואלי. זה אמצעים או לוויין או מזלת או תצפית שיושבת ברחוב אחר בכפר וצופר על הדלת של הבית וראתה אותו נכנס, תצפית שרואים אותה. קוראים לזה מודיעין, זה מודיעין ויזואלי, יש לזה עוד שם. אפשרות שנייה זה האזנות. האזנות
זה יותר מזה, כי האזנות אתה לא יודע בדיוק איפה הוא, זה האזנות ואלקטרוניקה ביחד. כמו שעשו לאבו ג'יאד. לא בדיוק, אבל כן. אבו ג'יאד היה משהו אלקטרוני, לא האזנות. אבל האזנות, עוד רגע אני אגיד משהו אחר על איחיא אייש. האזנות, אפשרות שלישית, קוראים לזה מודיעין אנושי. מודיעין אנושי. מודיעין אנושי לא חייב להיות משטב, זה גם יכול להיות הרוכל, הרוכל שמול הבית, הזקן הערבי שמול הבית הוא לוחם מחופש, שהדליק לו סיגריה, נתן לו צדקה ונכנס הביתה. אבל זה הכל נקרא סביב מודיעין אנושי. זה לא חייב להיות ערבי שנותנים לו כסף. זה יכול להיות יהודי, מחופש בכפר, שזה כל הזמן. מחופש בכפר, יושב שם בצד עם הקופת צדקה שלו, מול הבית שלו, חכה שיזרקו ברגע, הוא רואה כל הזמן נכנס לבית, רואה אותו נכנס. והוא מדווח. אז יש מודיעין אנושי, מודיעין אלקטרוני, מודיעין שמיעתי, מודיעין ראייתי. ואז הוא שואל אותי מה הכי אמין. מה המודיעין שאתה יודע? הוא על 100, זה על 80%, זה על 90%, זה על 100%. אנושי, כי וואלה מישהו ראה אותו, נתן לו מטבע. ויזואלי זה מרחוק, זה אלקטרוניקה. כן ולא. אז אני יכול להגיד לכם, אנושי זה מודיעין הכי אמין. אבל יש יותר אמין ממנו. כולם אמינים. קול. אז אני שאלתי אותו שאלת טעם, איך אתה יודע שזה הקול שלו? ואם הוא משנה את הקול, ואם הוא מכסה את הפומית, ואם הוא מדבר בקול שנה, הוא צרוד, הוא מצונן וכל זה. אז הוא אמר לי משהו מדהים, אני מביא אותו לשיעור, לא סתם הבאתי את הדוגמה הזאת, אין שתי קולות דומים. לך זה נשמע דומה. המחשב אומר לך אם זה אותו קול או לא. אין שתי קולות דומים. עכשיו אתם מבינים מה זה המכונה האנושית הזאת? אני יכול לבוא פה על עוד חלקים. אין שני... הקיצור, אין פה שום דבר דומה. אין שתי קולות דומים. ואם אני אדבר ככה, ואם אני אדבר ככה, זה אומר לי, זה לא משנה. הקול שלך הוא אותו קול, גם אם אתה מדבר ככה, גם אם אתה מדבר ככה, גם אתה עושה... אני יכול לשחק עם הקול שלי. איך שלא תשחק עם הקול, הקול הוא אותו קול. רק אתה מזיז את הטונים. אבל הקול הוא אותו קול, רק המחשב יכול להגיד לך מי זה. איחיא אייש, מי שיודע, חיסלו אותו, נלכדו פלאפון. נלכדו פלאפון. אבל הוא לא היה טיפש. הוא לא ענה לטלפונים. כאילו טוב. איחיא, התחיל לדבר בערבית, זה היה אחד השומרי ראש. שומרי ראש. אז הוא אומר, רגע, אני אתן לך את איחיא, ואז מעביר אותו לאבא. ואז הוא אומר, אני האחיה, מדבר, אחרי כמה דקות, הוא אומר, לא, אני לא איחיא, ואז מעביר לאח שלישי, עם כל טלפון. הוא היה השלישי או הרביעי שעונה לטלפון. אחרי שכולם וידעו שזה שיחה לא מולכת, וכולם אמרו שהם איחיא. ומשום מה, משרד השב"כ ידע בדיוק מתי ללחוץ. כי כולם ששיחקו אותה עם אותו קול, עם אותו פה, עם אותו שם, הקולות, אתה יודע מתי זה אותו בן אדם, מתי לא. זה פשוט. עכשיו, זה מדהים, אתה מסתכל על המכונה האנושית הזאת, ואתה אומר, וואלה, אין פה שום דבר דומה. אני לא יודע, אני חושב שמזה אתה מיד יוצא להכרה על העוצמות שלך, על הגדלות שלך. כנראה יש לך תפקיד בעולם ורק אתה יכול לעשות אותו. זה לא נושא השיעור, אל תדאגו. רק בהתחלה. אני פתאום רואה את השעה. לך יש תפקיד בעולם ורק אתה מסוגל לעשות אותו, ורק אתה יכול להוציא, לממש ולבטא אותו. הלאה, היידה, התקדמנו. המדע גילה עוד כמה דברים. למשל, שלא שנינו תואמים את אותו דבר. לדוגמה, אם אני עכשיו אחזיק תפוח ביד, ואני אתאם את התפוח, ועוד מישהו אתאם את התפוח, כל אחד מאיתנו תואם טעם אחר בתפוח. אתם איתי? כי הבלוטות טעם שונות. יש בעצם אינסוף טעמים לתפוח. גם הכחול שאני רואה, זה לא הכחול שאתה רואה. המשכתי. גם צבע הכחול שאני רואה, ואתה רואה, שנינו רואים את זה, וכל אחד מאיתנו רואה אותו אחרת, ולעולם לא נוכל להסביר אחד לשני. לכן אתה לעולם לא יכול להסביר מה זה כחול, ואתה גם לא יכול להסביר מה זה טעם התפוח. כי כל אחד מאיתנו רואה את זה אחרת. כל אחד נפגש עם זה אחרת. אני זוכר שפעם הלכנו לבחור איזה מטבח, לא יודע, איזה ארון שמה, הוא שואל אותנו שם המוכר, איזה ארון אתם רוצים, איזה צבע אתם רוצים? אז אשתי אמרה לו, חום. הוא שואל איזה חום. אני אמרתי לו, חום אדמה. הוא היה מתייפה כזה, אתם מכירים את האלה, אתה מתייפה? כל המעצבים הם כאלה, נראה לי זה. הוא היה מעצב שם, מעצב ארונות, מעצב צבעים, לא יודע מה. לא, זה היה נכנס לחנות, אמרו, אמרו לי, איזה צבע? אמרתי, לא, צבע. אמרו לי, לא, תבחר צבע. אמרתי, יש מעצב צבעים. או, מעצב צבעים, זה בכלל טוב. אז הוא בא לי ככה עם התסרוקת שלו, עם הזה שלו. איזה צבע? אמר לי, אשתי אומרת לו חום. איזה חום? חום אדמה. אז הוא פותח לנו ספר, הוא גדול כזה, עובר ככה, מאות, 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 ריבועים קטנים.
פותח לי איזה 8 עמודים של חום אדמה. יש חום בעיר, יש חום זה, וזה לא תותה, זה חום 7-2-3-4, זה 2-3-3-3. תראו, תקשיב, פה כולם אותו צבע. כמה אפשר לעבוד על הבן אדם, זה אותו צבע. זה ממש, אבל כנראה שאני לא רואה את כל ההבדלים הדקים, אבל יש הבדלים. זה טיפה יותר כזה, זה טיפה יותר כזה. והוא אומר לי, וזה עוד לא כל הצבעים, אבל זה מה שאנחנו, הצבעים שאנחנו עובדים איתם. כלומר, באמת יש כמעט, לא כמעט, יש אין סוף צבעים. אתה כל פעם מתבונן במשהו אחר. ואני ומישהו אחר, אני ונפתלי, מסתכלים על אותו דבר, וכל אחד רואה אותו אחרת וחווה אותו אחרת, כי הטעם שלנו אחר, כי הראייה היא אחרת. אתם מבינים בעצם? אין פה שום דבר דומה, לא במחשבה, לא ברוונה, לא בנפש. לא בא, זה מדהים לראות, תהיה פה עכשיו פיצוץ, חלק יכתבו טראומה, חלק יכתבו זה, חלק יכתבו, כל אחד מגיב אחרת. למה? כי מבנה הנפש הוא אחר. אין שתי תגובות לאותו דבר, אותה תגובה. לאותו אירוע, 10 אנשים, 10 תגובות. אפשר לבנות חברה ככה. שאלה מצוינת, אבל זה לא הנושא. תחילה. שאלה טובה. רק תבינו כמה זה שכל אחד צריך לומר בשבילי נברא העולם, וכמה כל אחד צריך להבין שהוא יחיד ומיוחד בעולם. ואף אחד לא דומה לו, ואם הוא לא ימלא את יהודו עלי אדמות, אף אחד לא ימלא את יהודו עלי אדמות. בואו עכשיו נגיע לנושא של השיחה. אבל העולם גילה עוד משהו, כן. כמו שנתתם קשורות לביולוגיה, לגוף ולחושים. לא, נתתי גם בנפש. ראייה זה לא ביולוגיה. זה לא העין רואה. אני אתן שאלה אחרת. אם אני אשתיל לך לב אחר, אתה תהיה אדם אחר? למה לא? נפש. נכון? ואם אני אשתיל לך עיניים אחרות, קרנית אחרת, אתה תראה אחרת? מה? אולי תראה יותר טוב, לא תראה אחרת. לא תראה כחול אחר. רואים? יש אנשים שישתילו להם אחת כזאת אחת, ישתילו לו רק עין אחת. עכשיו צריך להיות לו בזילה בין הכחולים. אתה מבין? זה לא קיים. כי לא, אופה, כי לא עין רואה. כי הנפש רואה. אותו דבר, מה זה משנה? כי אנחנו לא מסבירים עכשיו מה זה נפש. אבל המוח זה לא ביולוגי. אמרת ביולוגי. אני מראה לך שהראייה שבאה מהמימד הרוחני, השכלי, שונה. הטעם זה לא בלוטות טעם. אם אני יוציא לך, ארצית בלוטות טעם שלי וישתיל אותם אצלך, עכשיו אתה תטעם כמוני? אתה תבין מה אני טעמתי? ברור שלא. כי את... אין כזה הולך לפמוח. זה בדיוק הנקודה. אי אפשר להחליף מוח. בסדר? זה בדיוק הנקודה. כי המוח רואה, המוח, הנפש רואה דרך העיניים. המוח, הנפש תואם את דרך בלוטות הטעם. המוח, הנפש מריחה דרך הנחיריים, אבל הנחיריים זה לא כלום. השתלת תף עושים בלי סוף. אז מה, עכשיו אני אריח אחר? אולי הרחיבו, אולי פתחו, אולי סידרו, אבל אתה לא בגלל זה תראה משהו אחר או תרגיש משהו אחר. אז אין מצב שמתישהו יהיה השתלת מוח? בעוד 200 שנה? יכול להיות שחלקים במוח. כן משנה משהו ב... אני חושב שלא, אני חושב שזה עדיין לא ישנה, כי את המוח, מכיוון שהיום אנחנו לא יודעים מה זה מוח, אז אמרנו מוח ונפש זה אותו דבר. אבל כמובן שזה לא הביטוי הזה. יאללה, בואו נתקדם, עכשיו אני מגיע לנושא. אבל המודע גילה עוד משהו יותר גדול מכל זה. אם עד עכשיו גילינו שאין שני אנשים דומים, המדע אבל גילה משהו עוד יותר מזה. הוא גילה, אם פעם חשבנו שהכל הוא סטטי, שזה סטטי, שזה סטטי, שזה סטטי, שזה סטטי, פתאום המדע גילה שהכל זז. הכל, יש פה תנועה אינסופית. כל החומר שאתה רואה עלי אדמות הוא בעצם בתנועה אינסופית. אלקטרוני, פרוטוני, נוטרונים, הכל בתנועה אינסופית. אבל זה גילוי מלפני כמה מאות שנים. עכשיו גילינו משהו יותר חדש. לא רק שהכל בתנועה, אלא הכל מתקדם. הכל מתקדם. מה שנקרא אבולוציה, במילים שלנו גאולה, הכל כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן מתקדם. תן דוגמה. ילד קטן נולד, הוא לא רואה בהתחלה. יש לו עיניים. אבל המוח לא מפותח, הוא רואה רק צללים. ואז הוא גדל טיפה ורואה שחור לבן. הוא גדל טיפה, רואה שחור לבן אדום. הוא גדל עוד טיפה, הוא כבר יכול לראות עומק. בהתחלה, הצעצוע שקרוב אליו והקיר זה אותו מרחק. דו מימד. הוא לא רואה תלת מימד. הוא יכול ללכת וליפול כי הוא לא מבין שזה לא ישר. זה תינוק. ואז הוא יותר גדל, והוא יותר רואה, ויותר רואה, ויותר רואה, ויותר רואה. כלומר, כל הזמן הוא גדל. מתי מעבירים
איך קוראים לזה בעולם הביולוגיה? עוד רגע נגיד בעולם הנפש. כל שנייה, כל שנייה, נולדים אצלך עשרות או מאות אלפי תאים ומתים אחרים. אתם יודעים שכל רגע יש פה מנגנון ביולוגי שנולדים מאות אלפי תאים ומתים, נולדים ומתים, נולדים ומתים. מה? כן, אבל זה לא בדיוק, זה סתם מיתובי של הבדיחה. מה? אם יש סיר, וכל שעה אני מוציא כוס, מכניס חדשה. מוציא כוס, מכניס חדשה. מוציא כוס, מכניס חדשה. אחרי חצי שנה, כל הכוסות חדשים. אבל באמת, זה אותו סיר, אותן כוסות. למה? כי כל כוס שהכנסתי התבטלה בקיים. אז לכן לא השתנית. אז לכן אמרתי, זה טוב בשביל הבדיחה. בסדר? או, אתה יודע מה, בשביל לחדד את המסר, אבל בעיקרון, אתה לא בן אדם חדש. אבל אתה צודק שיש לך פוטנציאל של התחדשות מאוד גדול. בואו נמשיך. כל רגע אדם גדל, כלומר עכשיו תראו, אני אומר עכשיו את היסוד של השיעור, נפתח אותו לא, יותר ויותר ויותר. אם כל רגע אתה גדל, עכשיו תראו, זו מלאכה מאוד מאוד קשה. אם כל שנייה אני גדל, כלומר כל שנייה אני מסוגל לעשות משהו יותר. מה יקרה, לדוגמה תינוק קטן שנולד, מערכת העיכול שלו לא מסוגלת לאכול רק חלב בטמפרטור מיוחדת. הוא לא מסוגל לאכול משהו יותר מזה. ואז המערכת טיפה יותר גדלה, הוא מסוגל לאכול כבר משהו יותר רך, גם רך. המערכת יותר גדלה, הוא מסוגל לאכול משהו טיפה יותר קשה. המערכת יותר גדלה, כבר שנה, שנתיים, הוא יכול לאכול עליה בשר. הוא לא יכול לאכול גם עוף, הוא לא יכול כבר משהו יותר עפה. יכול שהמערכת יותר גדלה, הוא יכול יותר ויותר לאכול. מה יקרה אם תיקח ילד בן שנה ותיתן לו סטייק? תהרוג. תהרוג לו את המערכת. למה? כי נתת לו משהו שהוא עוד לא מוכן לזה. כלומר, עכשיו תראו משהו מדהים. כל רגע אתה מתקדם, ויש שתי פעולות שאסור לעשות. אסור לתת משהו יותר מדי, כי אם תיתן לו יותר מדי, מה יקרה? אתה הורג אותו. אתה הורג אותו. פיזית, נפשית, שכלית. עוד רגע נוכיח את שלושתם. מה קורה אם אתה נותן לו פחות מדי? כלומר, ילד, כל הזמן נותנים לו רק נוזל. רק נוזל, לילד כבר בן שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, נותנים לו רק נוזל. אתם יודעים מה יקרה לו? לא רק שהוא לא יתפתח, הוא יותר לא יוכל לאכול מוצק. השיניים שלו ינשרו, או לא יהיו חזקיות. מערכת העיכול שלו לא יכולה להקל משהו חזק. נכון, כמו בשואה. כמו בשואה. זה קורה בכל דבר. כלומר, אם הילד עוד לא יודע ללכת, אם אני אעמיד את הילד הקטן ואתן לו להתחיל ללכת, אני שובר לו את עמוד שדרה, הוא לא יוכל ללכת לעולם. כי עמוד שדרה עוד לא בנוי. מצד שני, אם הוא מסוגל ללכת, ואני לא נותן לו ללכת, אחרי שנתיים, שלוש, הוא לא ידע ללכת לעולם. כלומר, ילד שיכול ללכת, וכל הזמן לוקחים אותו לידיים, אם עד גיל מסוים הוא לא הלך, הוא כבר לא ידע ללכת. יש חוקרת בשם ג'ים קרי, שעשתה מחקר על... ג'ים? משוגע לגמרי. ג'ים? ג'ין? ג'ין מני אולי? ג'ין! לא זוכר. לא, גויה. זה בת, ג'ין? ג'יין אולי? גוי, מה זה בשנה? הכל אותו דבר. מרי קרי? שמה היא? לא, לא, לא. יש חוקרת שחקרה שלוש ילדות. פשוט השבוע ראיתי את זה. מה זה השבוע? היום בבוקר ראיתי את זה, לכן הזכרתי בזה. שלוש ילדות שננטשו על ידי ההורים שלהם בפחי זבל. והם גרו ליד יער, ולאט לאט הם זחלו לתוך היער, וגדלו בתוך היער. חלק מהזמן היום סיפרתי את זה, אבל היום נפגשתי עם זה. ראיתי אותם את המאמר הזה. והם גודלו על ידי זאבה. גודלו על ידי זאבה, ובגיל 17 מצאו אותם, או 16 מצאו אותם. לא, 40 שנה, 30 שנה, בפלורידה. ומצאו אותם, או בגיל 6, אני כבר לא זוכר באיזה גיל מצאו אותם. כשהם חזרו וניסו להחזיר אותם לציוויליזציה, אחת מתה, מיד שהחזירו אותה. כי ניסית להכניס אותה, עוד רגע נסבר, ושתי אחרות נשארו בכיסא גלגלים כל יחי מהם ולא ידעו לדבר. כי אם אתה לא פיתחת את הדיבור עד גיל מסוים, אתה לא תדע לדבר. ואם אתה לא למדת ללכת עד גיל מסוים, אתה יותר לא תדע ללכת. ילד שלדוגמה, עד גיל 6 לא לימדו אותו לדבר, או עד גיל 5 יהיה אוטיסט כל חייו. למה? כי לא פיתחו את זה אצלו. כלומר, עכשיו תראו, אני אומר את היסוד של השיעור.
נסו לדמיין, כל רגע אתה משתנה. כל רגע. אם אתה, לדוגמה, עכשיו צריך להיות פה, ואתה נותן משהו של פה, אתה הורג את היכולת. זה בכל דבר. עוד רגע, אני אתן לכם דוגמאות מעולם הנפש, הן הרבה יותר מסוכנות. בעולם הגוף, אם הילד לא מסוגל ללכת ואתה נותן לו, הילד לא מסוגל לשבת, אתה משיב אותו, הוא לא מסוגל לאכול ואתה נותן לו, הוא לא מסוגל, לא יודע, כל דבר ביולוגי שתיתנו לו, והוא לא מסוגל, הרסת את התכונה, שברת עמוד שדרה, עשית משהו. מצד שני, ואתה נותן לו פחות מדי, אתה גורם לו לאבד יכולות. לאבד יכולות. כל דבר שאתה לא נותן לו לעשות, הוא מאבד ומאבד ומאבד יכולות. כלומר, אם הוא צריך להיות פה, ואתה גורם לו להיות פה, אחרי הרבה זמן, הוא לא יוכל להיות פה לעולם. הוא לא ידע ללכת, הוא לא ידע לרוץ. ילד שעשו מחקר על ילדים שההורים שלהם היסטריים ולא נותנים להם לרוץ, מחשש שהם ייפצעו. רואה, ילד לא יודע לרוץ, הוא מאבד שיווי משקל שמתחיל לרוץ. הוא מאבד שיווי משקל. או ילדים ש... בלי סוף מחקרים, ילדים שההורים שלהם מאוד פחדו ממחלות ולא נתנו להם להיות בחור, לא, בלי סוף. אחרי זה הוא כבר לא יכול להיות. למה? כי כשאתה יכול להיות שם אתה לא נמצא. וכשאתה כבר לא יכול, וכשאתה כבר רוצה אתה לא יכול להיות שם. כן. שאלה טובה, אבל למה זה שאלה? בסדר, אז אל תקבע. כאילו לתת לו לזרום עם זה? לא. אבל צריך כל הזמן לחפש. אתה רק אומר, זה יותר קשה. בסדר, מה השאלה? כן. שאלה טובה, אבל מה זה קשור? לא, אתה צודק. לא יודע, היסטוריה, נלמד. לא, חבל. אבי רוצה לישון, תראה מאחור, הוא עייף. כן. שאלה טובה, אבל כל האיברים בגוף שונים אחד מהשני? ויש כלל? זה רק מוכיח שהכלל לא מתחיל מהפרטים, הפוך. כמו שהרב מאיר מדבר כל הזמן. הבנת אותי, בלר? לא, אספו פה המון אצבעות, המון עצמות, המון ידיים, סידרו ביחד ויצא בן אדם. יש בן אדם שמתפרט בהרבה פרטים. כלומר, שונות הפרטים לא מידה שאין כלל אחד. בסדר? יאללה. בוא נתקדם, חבל. מה? כן. בוא, אבל נחזור. מבחינה נפשית זה הרבה יותר קשה. אני אתן לכם שלוש דוגמאות. למשל, רואים את זה תמיד. ילד, לדוגמה, קטן, הצעצועים שלו זה כמו איבר שלו. אתה לוקח לו את הבובה, זה כמו לקחת לו יד. אתם מבינים אותי? זה קצת מוזר, כי לפעמים זה קצת לא נעים לאבא ואמא. מגיע, אני ראיתי את הבת שלי, מגיע לחברה, היא בגיל שנתיים, שלוש, כל הצעצועים שלה זה שלה. זה שלי, זה שלי, זה שלי, זה שלי. מגיע לחברה, היא רוצה לשחק בעגלה. היא אומרת לה, לא, אני משחק בזה, זה שלי, אני משחקת בזה. אז היא הולכת לעגלה שלה, לא, אני משחק גם בזאת. לא, אני משחק גם בזאת. אז היא הולכת לקחת את הבימבה. לא, אני צריכה את הבימבה, זה התינוקי שלי, שם אותו בבימבה, משחק איתה. עכשיו, בדרך כלל לא נעים לך, אתה אומר, אולי תוותר לה. למה אתה לא מוותר? אם לא תוותר, לא יהיו לך חברים. למה את לא מוותרת? אולי תוותרי לה. אתם מבינים מה אתם מבקשים ממנה? אתם מבקשים ממנה לוותר על היד שלה. אתה אומר, אז תוותרי על היד שלך. למה את לא מוותרת על היד? אם לא תוותרי על היד, לא יהיו לה חברים. כי בשבילה הבובה, הרכוש שלה, הילד עוד לא מסוגל להבין שיש עוד מישהו חוץ ממנו. ילד קטן, רק הוא קיים בעולם. הוא לא מסוגל להבין שגם אתה קיים. ילד עד גיל 3-4, הוא לא מסוגל להבין שגם אתה קיים בעולם. שלי, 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 אתה רואה אותו, אתה אומר איזה אגואיסט. עכשיו, כשאתה אומר לו למה אתה לא מוותר, אז הוא לא מוכן. וכשאתה אומר לו, אם לא תוותר לא יהיו לך חברים, מה אתה בעצם אומר לו? ואז מה אתה אומר לו? ואז הוא מוותר. כלומר, הבאת אותו מפה לפה. אתם יודעים מה קורה לעמוק בנפש? שאני צריך לחתוך יד. אני צריך לסבול כדי שיהיו לי חברים. אני צריך לך, אבא רוצה שאני אחתוך את היד שלי. אז איך עושים את זה אחרת? לא יודע, זה לא שיעור בחינוך ילדים, רק אני אומר לכם למה זה יכול להיות נזק. לא, אני מבין, מי פה, אני חרח קטן. זה לא הנושא עכשיו. זה לא הנושא. תבינו גם מבחינה נפשית למה זה יכול להיות מאוד מסוכן. אז עכשיו שימו לב, אני אומר את המשפט שעליו אני הולך לחזור כל השיעור.
כל רגע אדם גדל, כל רגע אדם גדל. אם אתה לא נותן לו את ה... אם אתה נותן לו מזון גדול מדי, אתה מוחק אותו. אתה מוחק אותו. אם אתה נותן לו מזון פחות מדי, אתה מאבד יכולות. אתה כל הזמן מאבד יכולות לעשות. אבל אם עד עכשיו דיברנו על ביולוגיה, זה החלק הכי קל. אבל האדם הוא לא רק ביולוגיה. האדם הוא גם שכל. עכשיו זה נהיה יותר קשה. כל שנייה אתה גדל. כל שנייה אתה מסוגל לחשוב יותר, להבין יותר, להעמיק יותר. כל שנייה. כל יום, כל שעה, כל רגע אתה מסוגל, אתה גדל כל רגע. אם אתה לומד פחות ממך, יאנו, אתה לא מאתגר את עצמך, אתה מאבד יכולות ואתה רואה את זה בלי סוף. עכשיו, אם בביולוגיה אתה לא מאתגר את עצמך, אז אתה גדל קצת נכה אולי, קצת מאבד יכולות, קצת אולי יהיה לא בריא. בסדר, יאללה, אפשר לחיות עם זה. פה אתה גדל מטומטם, סליחה על הבוטות. אתה גדל מטומטם. אני אסביר. אתה גדל מטומטם. אתם מבינים מה זה גדל מטומטם? אתה יכול לראות כל כך הרבה פעמים, סתם איזה נהג מונית. הוא ספר משהו וכל זה, אמרתי לו, תגיד לי, מאיפה אתה מביא את הידיעות האלה? מי מהעיתון? תגיד לי, לא מעניין אותך לקרוא משהו? אני קורא, אני מיד נרדם. אני רואה כל כך הרבה אנשים, סיימו את התיכון, המשיכו תואר, צבא, תואר וזה, גיל 30-32, סיימו את הזה, התחילו לעבוד רואי חשבון, עורכי דין וכל זה, ועוד מקצועות כאילו מאוד זה, אבל ביום יום הוא לא מתקדם, הוא לא לומד, ואתה מסתכל, אתה לפעמים ישנו באיזה פורום, אני אומר, תגיד לי, לא מעניין אותך פעם, לפתוח איזה ספר קצת יותר עמוק, לא שהכל מהעיתון, ספר קצת יותר עמוק, ספר שקצת נותן לך איזו התבוננות אחרת על עולם התרבות, הכלכלה, אפילו, את, הכל, אתה יודע מה, לא תורה. אז כמעט תמיד התשובה, אני לא מצליח, אני נרדם, אני מתאפס, זה לא, אני לא שם, אני לא... פעם הייתי, יש איתי מישהו במילואים, שפעם אמרתי לו, צחי, אתה עורך דין, טומטם. סבל לה, בן אדם סוגר קופה. שואלתי למה אתה אומר לי את זה, אמרתי לו, כי מאז שסיימת את התואר בגיל 28, אתה רק עובד, גלגל הרבה כסף, אבל אתה כבר לא מסוגל לחשוב יותר. אתה מסוגל רק למחזר את מה שיש לך. אתה לא בתהליך של התקדמות והתפתחות. אתה מאבד יכולות. אתה מאבד כל רגע יכולות. כי כל רגע אתה מסוגל ללמוד יותר, ולהעמיק יותר, ולהבין יותר, ואתה נשאר באותה קומה. אבל עכשיו בזה אין רוורס, אתם יודעים. כי אם אתה כבר יכול להיות פה, ואתה עדיין פה, ואתה יכול להיות פה, ואתה עדיין פה, ואתה יכול להיות פה, ואתה עדיין פה, ואתה יכול להיות פה, ואתה עדיין פה, מהר מאוד, אתה כבר לא יכול להיות פה. כי נשארת בכיתה, תמיד אני שואל בן אדם, מתי נעצרת? באיזה גיל נעצרת? עוד רגע עם הידיים. באיזה גיל נעצרת? באיזה גיל נעצרת? רוב האנשים נעצרו בגיל 25-28. מאז הפסיקו את ההתפתחות, התחילו צמיחה לרוחב. כסף, משפחה, ילדים, הכל פה, אבל הפסיק. וזה כל כך, וזה כל כך, וזה כל כך, כל כך כואב לשמוע אדם שאומר לך, וואלה, הייתי מת לשבת, ללמוד ככה בעיון, בעומק. אני רואה חברים, שאתה יושב איתם, ופעם הם היו אנשים מבריקים, ולומדים ביחד, ואומר לך, תקשיב, אני לא שם, אני לא מצליח. גם אתם הלא, פותחים ספר, ואתם פולטים את העיניים קופצות. ואתה מבין שאם אתה לא קורא ספר מתח, שכל כמה חצי עמוד עמוד, חצי עמוד עמוד יש אקשן, העיניים שלך רצות לך הלאה. כי וואלה, אתה לא מסוגל כבר לתפוס יסוד רוחני, יסוד עמוק. כי נהיית בור ועם הארץ. כי אתה כבר, כי את היכולות שלך לתפוס יסוד יותר עמוק, יסוד יותר מופשט, אתה מאבד. ומביאים לך איזה ספר, טיפה יותר מאתגר מהרמה שלך, אתה אומר, לא, תן לי סיפורים של המוסד. ספר על המוסד, ספר על הזה, ספר על הזה. זה מדהים, זה כל כך כואב. כי למה אתה חי פה בעולם אם לא כל רגע לפתוח עוד קומות? וכל רגע אתה מאבד יכולות. עכשיו, איפה תעצור את זה? פגשתי באחד, העברתי, אני מעביר פה באיזה מקום, השתלמות למורים. גם השבוע בשלישי אני באיזה בית ספר בירושלים בהשתלמות למורים. אין לי בעיה להגיד, השבוע אני ביום שלישי בארטמן השתלמות למורים. השתלמות למורים של כל ארטמן שאני, אני, אבל זה מדהים לראות, אתה יושב טיפה בשיחה אחד על אחד, אל תבנו על טרמפים פה, אני רואה פה ככה. המוח שלנו... כל אחד, אתה יושב עם בן אדם ואתה אומר לו, תגיד לי, עם המאמר, עם הפה, עם השם,
אומר לך, תקשיב, אני לא מסוגל, אני לא חד, אתה יושב מול, אתה מרגיש שהוא לא חד, אתה מרגיש שהמחשבה יבה מדי, היא גסה, היא יבה, היא לא דקדקנית, כי הוא מאבד אותה. אבל האדם הוא לא רק שכל. עכשיו מגיעים לחלק היותר קשה. האדם הוא לא רק שכל. אם בעולם הגוף, כשהאדם לא נותן לגוף את שלו, אז הוא כל רגע מאבד יכולות, אז לא נורא, אלא קצת תקום, קצת שעמם, קצת לא בריא, יאללה, נו, נחיה עם זה, כולה 120 ונגמר. אם בעולם השכל אתה לא נותן את שלך, אז אתה גדל טיפש. אתה גדל בפערות. אתה גדל בסיסמאות. אתה גדל שכל מה שאתה יודע להגיד זה מה שקראת בעיתון ארבע שורות, וזה התובנות שלך על החיים. זה התובנות שלך על כלכלה, זה התובנות שלך על ממשל, זה התובנות שלך על מדע, על הכל. אבל אם בעולם הנפש אתה לא נותן את שלך, וכל שנייה הנפש גדלה, כל שנייה היא רוצה יותר ורוצה יותר ורוצה יותר, ואתה עוד מפמפם אותה עם אברהם אבינו והעול של ארבעה פתחים, או כל מיני סיפורים מהתיכון, מהגן. אז אם לגוף אתה לא נותן את שלו, אתה גדל עקום. אם לשכל אתה לא נותן את שלו, אתה לא מתקדם, אז אתה גדל טיפש, מטומטם, בבערות. אם לנפש אתה לא נותן את שלה, גדל כל היום בעצבות. דיקי פנימי כזה. כל הזמן, דכדוך כזה. אתה לא יוצא ממנו. כי תחשבו מה זה, הנפש רוצה את שלה, אז בגיל 3 מחמאות מהורים, זה נפלא. בגיל 6 אופניים, אני לא יודע מה, בגיל בית ספר וזה, מגיע לגיל 12, 13, 14, אומרת, תן לי גוד. היא בתוך הכלא ככה, בתוך הכלא שאתה סוגר אותה, אומרת, תן לי משהו, תן לי משהו. אז עכשיו מה אתה רוצה? אתה לא נותן לה כלום. אתה לא נותן כלום, ואתה לא נותן כלום, אתה רק חונק אותה וחונק אותה, ואתה מתחיל לסגור את הדלתות כדי לא לשמוע את הצעקות שלה, ואתה גומר את הצבא, ואתה לא רוצה להתחתן, ואתה בורח לזה טיול של אחרי שחרור, רק לא להתחיל את החיים. וכשאתה כבר מתחיל את החיים, אתה עם המבט של המובס הזה בעיניים, של כן, הבנתי, אז בסוף לא יהיה כלום, ואני רק נתגלגל בחיים. כי כל שנייה הנשמה רוצה יותר גודל, כל שנייה רוצה יותר עומק, כל שנייה רוצה יותר חיים, ואתה לא עשית של אתמול. מה אתם חושבים? פרשת שבוע שלכם היא כמו של שנה שעברה, אז ברור שנמאס. אם פסח שלכם הוא כמו פסח של שנה שעברה, ברור שנמאס. יותר מזה, אם אתה מתפלל היום כמו אתמול, ברור שלא תרצה להתפלל. כי מה אתה, כבר אכלת את זה, מה אתה אוכל את זה שוב? כמו כלב ששב על קיאו, כבר אכלת את זה. אתה בן אדם אחר, אתה מתפלל כמו אתמול! פלא שאתה לא מרגיש כלום בתפילה? פלא שהכל ריק? פלא שפסח, סוכות, כל החגים? כי אתה כל הזמן, מתי נעצרת בפסח, בגננת עם המצות? מתי נעצרת המכות שעשינו השבת? הדבר הכי מסוכן, כי עד עכשיו הייתם במכות של הגננת, עכשיו אתם במכות האלה. שנה הבאה משהו אחר לגמרי. אני, אם אין לי את זה, אני לא מסוגל. שנה הבאה, הסבר אחר לגמרי שלוקח אותך לעוד גובה. שנה אחרי זה עוד עוצמה. אפשר גם כל שבוע, אבל לא כל שבוע לומדים פרשה אחרת. וכל פעם אתה מתחיים, כי אחרת, אתה באתמול, אתה בשלשום, אתה לא עשית של פעם. עכשיו תקשיבו, זה מבחן גדול לאדם. איך אתה יודע אם אתה מאתגר את עצמך? קשה לך בחיים? קשה לך בחיים? תקשיבו טוב, מי שלא קשה לו במכינה, לא עובד פה. מי שלא קשה לך פה, כיף זה בסדר, שיהיה כיף. קשה לך פה או לא? אם לא קשה לך, אתה לא עושה כלום, אתה מבזבז את הזמן. אם לא קשה לך, אתה לא מאתגר את עצמך, אתה מאבד יכולות. הלו, תחשבו על הבחור הזה, שבשיעור מתמטיקה קל לו. הוא בחור חכם, בשיעור מתמטיקה קל לו. אז מה קורה לו בבית ספר? כל הכיתה עובדת קשה, אתם מבינים? הכיתה פה, הוא פה. המורה מלמדת פה, נכון? כל הכיתה עובדת בתהליך כזה של התקדמות, ולא קל, נכון? היה לך קל בבית ספר? אין בערך, בגלל שלא התקדמת ואיבדת יכולות. כי מהר מאוד הכיתה מגיעה אליך, או חלקם מגיעים פחות, פה, לא משנה. אבל את היתרון הגדול שהיה לך, לא פיתחת. ואיבדת אותו, אתה עוד רגע כמו כולם, טיפה יותר. כי בבית ספר לא יתגרו אותך. כל מקום שקל, היה לך קל בבית ספר? מצוין, לא התפתחת 4 שנים. אתה בתהליך של נסיגה. היה לך קל בזה? מצוין, לא התפתחת. עכשיו תסתכלו על החיים. מי שהחיים שלו קלים, לא זורמים, לא רק שתדע. כי בזרימה אתה רק במקום אחד. האתגר שלך הוא פה ואתה פה ואתה במציאות כזאת. אני יכול להגיד לך גם מה יקרה. יכול להיות שהחיים ילכו לך בקלות. כי אתה מספיק חכם שהחבר'ה עוד לא הגיעו אליך. אבל יכלת להיות הרבה יותר. אם היית מאתגר את עצמך. עכשיו תגידו לי, אבל בית ספר לא אתגרו אותי, גמרנו לבכות על החלב שנשפח, עכשיו אנחנו כל רגע. אתה מאתגר את עצמך כל רגע, בלימוד, בעולם הנפש, ב-
בעולם, בעולם, בעולם הגוף כמובן, בעולם הרצונות, בעולם השאיפות, אתה כל הזמן מאתגר. אמרתי לכם, אנחנו לא אחראים על השאלות. ריבונו של עולם כל רגע נותן לנו שאלות חדשות כדי לגדול. אנחנו אחראים לייצר להם תשובות, לייצר להם גודל. אני לא אומר לעשות שאלות, עוד מעט. אנחנו אחראים כל רגע לנסות לייצר להם גודל. אם אתה לא יוצר לעצמך נקודת גודל, פלא שאתה כל היום בחוסר, פלא שאתה כל רגע מאבד, עכשיו אתה מרגיש שאתה מאבד את היכולות האלה. לכן אתה מדוכדך, לכן אתה עצוב, לכן אתה חסר. אתה מרגיש כל רגע את נקודת איבוד היכולות, אתה מרגיש אותה אצלך. כל אחד חושב שאתה עמוד עם עצמו, זה מפן קצר, תעמוד עם עצמך, תגיד איפה אני בחיים. אני בנקודת עבודה ליכולות או בנקודת איבוד היכולות? האם אני נקודה של מאמץ, נקודה של עבודה, או נקודה שאני מוותר לעצמי? קשה לך לקום בבוקר, הנה, זאת נקודת העבודה. קל לך? תאתגר עוד. תאתגר עוד. אנחנו כל הזמן בנקודה של אתגר. הפסקת לאתגר את עצמך? אין שום בעיה, אתה במקום הזה. כי בעולם, בתורה, לא דומה אדם בן 60 לרמת החוכמה שלו, לרמת אדם בן 40. הוא אמור הרבה יותר. זקני ישראל, ככל שמזדקנים, דעתם גדלה. זקני אומות העולם, ככל שמזדקנים, דעתם מתערפת. כי כשאתה לא עובד עם החוכמה, ככל שאתה יותר מזדקן, אתה יותר סנילי. אצל תלמידי חכמים, ככל שאתה יותר גדול, השכל יותר גדול, כי זה כבר נבואה, זה שכינה, זה קדושה, זה עוצמות עליונות, קומות מאוד גבוהות. אבל אם אתה לא עובד עם זה, אתה לא עובד עם הגוף, אז אתה שוחק את הגוף, אתה לא עובד עם הנפש, אתה כל היום בדיכאון, עצבות, חוסר, תסכול, מרירות כזאת קטנה. מאיפה אתם חושבים מגיעה המרירות? מאיפה מגיע יסוד הכעס? יסוד הכעס שנלמד עליו יושב בדיוק בנקודה הזאת. כשאתה לא יוצר אתה כועס, ואתה כועס על עצמך ומפיל את זה על אחרים. כשאתה לא יוצר אתה מריר, אתה לא בנקודת יצירה בחיים, אתה יוצר בחייך. כל אחד יחשוב לעצמו, האם אני יוצר בחיי? יצירה זה גם לימוד, אבל לימוד יוצר. אתה מרגיש שאתה יוצר בחייך? שימו לב, אלה שעובדים טוב בבית מדרש הם מרגישים יצירה. הם מרגישים שהם בתהליך של יצירה. אלה שמסתכלים מהצד הם לעולם לא יוצרים, יושבים על הגדר. הוא לא יוצר, הוא יושב על הגדר. מה אתה רוצה, על הגדר ליצור? לבוא כל שבוע משני עד חמישי, מראשון עד רביעי, לא יודע מה, ולהגיד שאתה בתהליך של יצירה? יצירה זה עד הסוף. זה ליצור, זה להיוולד מחדש. שאלות קצרות וממשיך. כן, איתי. מה זה אומר להיות גדול? כי אתה אומר, באדם מאתגר את עצמו, מאתגר את עצמו, והאדם מגיע. ומה הוא? מה, לא. לאן הוא, כי הוא מאתגר את עצמו ומה הוא גודל בעצם? אתה מבין את ההבדל בין גיל 10 ל-15? לא, אז תמשיך הלאה. אני לא מבין את השאלה פשוט. תהיה יותר חכם, תהיה יותר עשיר, תהיה יותר מה? אני לא מבין את המילה יותר. זה מה שכמובן אתה גודל במקום יותר גדול. למה אתה לועס עם השיניים ולא אוכל נוזלי? למה אדם רוצה לאכול עם השיניים ולא נוזלי? אז מה? אם הוא יאכל נוזלי, הוא ימות. לא, מה פתאום? מי ימות מנוזל? הוא יאכל רק נוזל? כן. מי הוא יכול עוד 120? מה זה? הוא יכול עוד 120. הוא לא צריך את השיניים. מה זה? הוא לא צריך אותם. הגוף שלו לא יכול להתקיים. בטח שכן. תוכיח. של נוזלים. הנוזלים יכולים לתת לו הכל. מה? כי יש בי פוטנציאל של משהו שאני רוצה לממש אותו. מערכת העיכול נועדה להקל משהו יותר מזה. ואם היא נועדה להקל משהו יותר מזה, אני רוצה להקל איתה. השיניים נועדו ללעוס. ואני רוצה, כלומר, מכיוון שהפוטנציאל הזה קיים בי, אני מממש אותו. אני יכול להיות נביא. למה, מה יצא לי מזה? כי יש לך פוטנציאל של נגן. אם לא תפתח אותו, הוא לא יהיה. למה לפתח אותו? הוא קיים בך. תוציא אותו החוצה. תגלה אותו, תפתח אותו לטובת האומה, לטובת עם ישראל, לטובת הכל. לא רוצה לפתח, אתה לא רוצה לפתח, אל תפתח, אותו דבר. כל רגע אתה יכול לפתח יותר חוכמה. כל רגע אתה יכול לפתח יותר הכרה. כל רגע אתה יכול לפתח יותר דעת. אתה לא רוצה לפתח, אל תפתח. יש גבול מסוים? במוות. כשאתה מת. בעצם אנחנו בטיול אחד גדול. מתישהו יפסיקו את הטיול, אבל כל אותו בטיול תפוס הרבה. תפתח, תתקדם, אתה יכול ללך בטיול בעיניים עצומות. זה מי שהולך בעולם בלי לראות את מעשה השם. הוא נמצא בטיול ולא מעניין אותו מה הולך, מתי נגמר, מתי מגיעים, מתי... הנוצרים חכים מתי נגמר. הנה, הדוגמה... הדוגמה שאני מדבר, יש לי דוגמה בראש. אתה הגעת לטיול.
יש כאלה שכל הטיול אכפת להם, מתי? נחים. מתי נחים? יש כאלה שבטיול אכפת להם, מתי אוכלים? יש כאלה בטיול שנים בטיול, מתי כבר עשה? מתי כבר נגמר? יש כאלה בטיול שנהנים כל רגע. תדמיין אנשים לא ערכיים, אכפת להם כל רגע, מתי אוכלים בטיול? ראיתי את מסעות שלמים שהובלתי לפני עקיבא בכל מקום, כל השעות עושים מתי אוכלים. אוכל, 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 כל הטיול הם עוצרים, אוכלים, עוצרים, אנחנו ליד מאיה, כן, טוב. זה לא מעניין. העיקר האוכל, כל אחד מוציא את החטיף שלו, מתחיל לדבר, מי הביא מה, מי בא. אני רואה את הבת שלי שיוצאת לטיול, זה חשוב קודם כל איזה ממתקים היא תיקח. זה, איפה הטיול? זה, שהמורה תיקח לאן שהיא רוצה. טוב, היא קטנה, כיתה ב', ג', א', לא יודע. אבל זה מדהים לראות אנשים גדולים. לא, יש כמה בנות, כל אחת בכיתה אחת, לא, זה לא יודע. אני יודע באיזה קהילה עם הבנות שלי, אל תדאג. יש את אלה שמחכים לסוף, ולחיות את הטיול. הבנת את הדוגמה בין הנהנתן לזה, לנוצרי, כן. אני רואה שקשה לשבת על מקה. כן, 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 נו. כן. מה? כל אחד צריך לחפש את נתיב הגדילה שלו. עם זה התחלתי, כן. אני אתן לך דוגמה. לא כתבת הרבה זמן. אתה מתחיל לכתוב, מה קורה? אבל למה אני לא לכתוב? למה אדם יפסיק לכתוב? כי הוא מתעצל. כן. לא כתבת הרבה זמן, אתה מכיר את התחושה? עכשיו, לשכוח לכתוב אתה לא תשכח. אבל לכתוב עמוד שלם אתה לא תצליח. יש פה כבר עכשיו אנשים שלא מסוגלים לכתוב עמוד שלם. תקלטו, ילד בן 18 לא מסוגל לכתוב עמוד שלם. זה נקרא לאבד יכולות. יש פה כבר עכשיו אנשים שלא מסוגלים לשבת יותר משעה על הכיסא. זה נקרא לאבד יכולות. אתם קולטים? אתה לא מסוגל שעה על כיסא? זה נקרא לאבד יכולות. להמשיך? יש פה כבר עכשיו אנשים שלא מסוגלים לקרוא מאמר טיפה יותר עמוק. הם צריכים שיהיה בו אקשן, סיפורת, דוגמאות, משאלים וכל זה. שאלתי מאיפה הכלוב הזה? לא, אני מסביר. שכבר עכשיו אתה כל רגע מאבד יכולות. יש פה כבר עכשיו אנשים שאיבדו נקודת אמון בעצמם, והם שרויים בתוך דיכאון. כי הוא פה איבד את זה בעולם הנפש. הוא מיואש לגמרי, הוא משחק אותה הכל, מבפנים הוא מיואש, הוא ריק. זה כל רגע, אתה לא מבין מה, אנחנו כבר בתוך זה. יש פה אנשים שכבר איבדו את כל העולם הדתי. לא, הם מניחים תפילין, הכל בסדר, בחוץ הם אפילו נראים הכי דוסים שבעולם. כיוון שהוא לא בתהליך התחדשות דתית, מבפנים הוא מחוק, הוא מחוק. יש לו שאלות, חכמות וזה, זה שטויות, הוא מחוק. כי הוא לא בתהליך של בירור, הוא לא בתהליך של התקדמות. כל דבר שאתה לא מתקדם, אתה מאבד אותו. כי החיים מתקדמים. נסה לדמיין מדרגות נאות שאתה לא עליהן. החיים כל רגע מתקדמים. ואתה יושב. עכשיו, כשאתה יושב, החיים מתקדמים. עכשיו, אתה מבין מה קורה? אם אתה כבר יכול להיות פה. אבל באמת אתה פה, זה ריק. אתה יכול להיות כבר פה, אז הריק יותר גדול. אתה יכול להיות כבר פה, אז הריק יותר גדול. עכשיו, בעולם הגוף, אז אתה תהיה קצת עקום. בעולם השכל אתה תרגיש בבערות. בעולם הנפש זה דיכאון. זאת מחלת ה-120, דיכאון. בעולם הנפש אתה תהיה כל הזמן בדיכאון פנימי, בחסך, בתסכול, בחוסר יצירה. כן, כן, ולכן תראה, ילד הוא כל הזמן בהתקדמות. עד שפתאום התחילו לכפות עליו את הלימוד, אז הוא הלך צעד אחורה. התחילו לבדוק אותו בלימוד. כן, כן. לא, לא, עוד רגע נדבר על התקווה, זה לא הנושא, עוד רגע. כן. מבחינת השכר, גם השכל וגם הפיתוח הביולוגי נחשב להתקדמות? כן, בטח. כן, כן, כן. עושה יותר, כן. אמרת שהסוף של זה זה רק במוות, רק בסוף, כאילו. אז לא יכול להיות לסוף בעולם הזה, כאילו, כמה שאני אתאמן, אני לא צריך לעשות 2,000 בדקה, כאילו. לא אמרתי 2,000 בדקה. כמה שאתה עוד תלמד, אתה עוד צריך ללמוד הכל, לא, כמה שמתאים לך כרגע. להיות כל הזמן אבל מאותגר. הלימוד שלך היום מאתגר אותך? כן? כל הלימוד? מצוין, תמשיך, תראה שגם מחר הוא יאתגר, גם מחר הוא יאתגר. שאתה מתאמץ. אני, כשאני לומד, אני הרבה פעמים מזיע. כי
כי אני מתאמץ, זה מאמץ של חשיבה. שימו לי, לפעמים יש לי המסגן בחדר שלי הוא על שיא הקור. לא ראיתם? זה הרגעים שאני מתאמץ. כי אני, זה מאמץ, זה לחשוב, זה לברר, זה לתפוס את הנקודה, זה להיות מדויק, חד, ועוד יותר מדוקדק, ועוד יותר מדויק, ולא להיות. ועכשיו, תפסת אותנו, תפסת נקודה, אני בדרך כלל שיש לי פירוש טוב על התורה, סוגר, פותח אחרי דקה, אני רוצה פירוש יותר טוב. אני רוצה פירוש יותר טוב, לא, היה פירוש שלי מקודם, עכשיו אני רוצה יותר. כי אתה כל הזמן בתהליך של העמקה יותר, בירור יותר, גדילה יותר, התעצמות יותר. אתה לא רוצה, אתה רוצה כל הזמן. מה? לא, אל תדאג, יש לך הכי הרבה סיפוק בעולם באותו רגע. באותו רגע, אבל אחרי תמיד, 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 אל תדאג, כן. מה, אמרנו שאם אדם הוא ברמה כזאת, הוא לא קידם את עצמו, הוא לא יכול להיות שהוא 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 כי היו מיליונים כמוהו שלא הצליחו. אתה צודק, אם תהיה רבי עקיבא תצליח. אבל אתה יודע למה אתה זוכר את רבי עקיבא? כי כנראה היה רק אחד כזה. אבל אם היו עוד מיליון לא היית יודע עליו. אז כנראה שמיליון גם לא הצליחו. עכשיו לא בגלל זה אני אומר להתייאש, בגלל זה אני אומר שכדאי להזדרז. צריך לדבר על זה, כן. כל החיים מתקדמים. כל החיים מתקדמים, זאת אומרת, האנשים מתקדמים. כן. נכון? ואתה בהתרמת שאתה לא כמו כל האנשים, אתה שונה מהם. מי זה אני? אתה, כל אחד. נכון. כן. למה כל הדברים חייבים מתקדמים, כל הדברים שדווקא צריך לסגת בהם אחורה? אבל החיים לא נסוגים רגע אחד אחורה. מה? החיים לא נסוגים רגע אחד אחורה. למה? מה זאת אומרת למה? כי ריבונו של עולם, כל רגע... מה? אז זה לא אחורה. לא הבנת. אז זה לא אחורה. זה בסדר, מה שאמרת זה מצוין, זה מה שאמרתי. זה לא ללכת אחורה. אני יכול להתקדם בנגינה, בכתיבה, בסיפורת, בריצה, ואני לא יודע במה עוד. בסדר? בכל רגע, כל שנייה אני יכול להתקדם. אני בוחר במה, בסדר? אבל כל, עכשיו הבחירה תגדיר אותי. אם בחרתי שאני, התחום שבו אני רוצה מאוד להתפתח זה גופני, אני אגיד לך מי אתה. אם בחרתי להתקדם באלה, אני אגיד לך מי אתה. אני יכול להגיד לך, אני לא מתקדם גופנית. כלומר, אני לא מפתח את גופי. בחרתי בתחום הזה לא לזוז. לא ללכת אחורה, אבל לא לזוז במקומות האלה. בחרתי בתחום אני יכול להמשיך עוד. אבל התחלתי להגיד שבתחום השכל והנפש, יש פערים אם אתה לא נמצא שם. מי, איך זה הגעת לזה? לא, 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 אתה בדילי של חצי שנה, ידידי. לא, אתה לא מבין, אין סיכוי, אף עוד לא העלה את זה פה, שמת לב? בגלל זה התחלתי, אין לך על מי להסתכל. לא, לא הבנת מה אמרתי, אף עוד לא העלה כי כבר דרשנו בזה בלי סוף. הבנת? עכשיו אני אסביר. עם זה התחלתי, אין לך על מי להסתכל, יקירי. כי כולם שונים ממך. אז על מי תסתכל? כל מה שתסתכל יהיה יותר גרוע. כי על כל מי שאתה מסתכל זה לא אתה. כלומר, ככה לא, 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 איך כן? אה. אין לך על מי להסתכל, עם זה התחלתי. אתה לא להסתכל עליך, איך אני אדע לך להתקדם? אז הסברתי לך. אם לא תסתכל, במדעת לבד בעולם, לא תסתכל כלום. אז אני מסביר לך פעם שלישית. להסתכל פנימה. לזהות את תהליך ההתקדמות הפנימית, זה קל מאוד. אתה מזהה מתי קל לך. איך אתה מתקדם, לומד למבחן מתמטיקה? פותר תרגיל. אם הוא קל לך, מה אתה עושה? עובר ליותר קשים. למה? אם הוא קל לי, הוא לא לרמה שלי. אם הוא קשה לי, או, זה הרמה שלי. נכון? פותר כמה קשים, נהיה לך קל, אז מה אתה עושה? עובר ליותר קשה. הבנת אותי? מה זאת אומרת? אתה מבין מה אמרתי? אני מבין מה אתה אומר, אבל... אז מה הדילי? תראי אם אתה בדילי זה לא טוב, כן. אתה יכול לתת את הנקודה של למה לעבוד בעבוד זה לא טוב? כמו הצעת
כי מכיוון שאתה כל שנייה גדל, חברים, נסיים עוד שלוש דקות, אני רואה שאנשים קשה לשבת הרבה זמן על המקום, אני אספר לך איזה סיפור רק להמחיש את זה. אם אתה כל רגע בתהליך של התקדמות, אתה כל רגע נולד מחדש, כל רגע נולדים מאות אלפי תאים ומתים אחרים, כל רגע אתה גדל ביולוגית, כל רגע השכל גדל, לא גם בגודל, באיכות. כל רגע אתה יכול להבין יותר, לחשוב יותר, לתפוס יותר. אתם יודעים, ילד קטן לא מסוגל לחשוב על עולם מופשט. שואל אותו, כמה זה ארבע ועוד ארבע? ארבע, ארבע, ואז הוא סופר. אתה כבר מסוגל לתפוס שארבע ועוד ארבע בראש. ילד קטן לא מסוגל לעשות את זה. פעם הוא עושים עם חרוזים כאלה וכל זה, כי הוא לא מסוגל. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. למה? כי הוא עוד לא רואה. ילד קטן, למשל, קוראים לזה קביעות אובייקט. אתה מראה לו את זה, ואז אתה מעלים. מבחינתו, אם העלמת את זה, זה לא קיים. ואז הוא הולך מאחוריך. אז תגיד, הופ. הוא כבר מבין שגם אם הוא לא רואה, זה קיים. זה כבר פיתוח של החשיבה יותר עמוק. כל שנייה, המוח מתפתח יותר. מה שאתה יכול להבין עכשיו, זה לא מה שאתה יכול להבין בגיל 30. מה שאתה יכול להבין בגיל 30, זה לא מה שאתה יכול להבין בגיל 40. כי המוח כל הזמן גדל. בסדר? בטח, אבל עכשיו בוא נחזור. אם עכשיו בגיל 20, אתה לומד כמו שלמדת בגיל 10, מה זה לפרשת לך לך? אברהם אבינו אל ארבע פתחים, חסד, אומר כולם, בואו תיכנסו, תרחצו את הרגליים. ככה למדתי בכיתה ג'. אז פלא שהלימוד הזה לא מחיה אותך, הוא רדוד בעיניך, כי הוא באמת רדוד, ואתה לא עמוק, ומהר מאוד אתה מאבד את היכולות להיות עמוק. להמשיך? נכון. תסתכל, אתה עוד לא בגיל הזה. תסתכל בדור של המבוגרים, אתה מסתכל ימינה ושמאלה ואתה אומר, וואלה, רובם עסוקים בלשרוד, עסוקים בלשרוד, אפס התקדמות, אפס עולם רוחני, אפס עולם עמוק אין שם. עוד לא ראיתי, היה פעם סרט, תראו לנו אותו באיזה קורס, קוראים לו חומות של תקווה. כולם מראים אותם? חומות של תקווה. סופר שם על סוהר, אסיר אחד שלא רוצה לצאת מהכלא. ושהוא יוצא הוא מתאבד לפי דעתי בסוף, נכון? לא מתאבד, בסדר. לא מתאבד, לא משנה. לא מתאבד, בסדר, הסכמנו. לא, מה זה? אין אסיר מוציא עצמו מבית האסורים. כי הרבה פעמים, שמכיוון שהאדם כל כך שאוב לזה, הוא כבר מיואש מזה. הם לפעמים מסתכלים בערגה. אומרים לך, וואי, איך פעם הייתי לומד, איך פעם הייתי זה, איך פעם הייתי זה. הם מסתכלים בערגה, אבל הם לא מסוגלים לחזור לזה. לא תעשה מתח חצי שנה, פתאום תראה שאתה לא מצליח לעלות. כי מה? אז במתח זה קל. אבל אם לא תעשה 6 שנים, 10 שנים מתח, פתאום תראה שאתה גם לא מצליח לחזור לזה. תמיד אפשר, תהליך ארוך, אני אתן לכם דוגמה. אתם יודעים שאדם שנהיה צמח, הדבר הכי נורא, הוא נהיה צמח, זה דבר מסוכן. אחרי זה שהוא מבריא מהצמח, הוא לא יכול לקום, בוא נגיד הוא היה 5 שנים צמח. הוא לא יכול להזיז את הרגליים. 5 שנים לא הזזת את הרגל, אתה לא יכול יותר להזיז אותה. כל בצקות נגמר, מה? נכון. לא, עכשיו המון פיזיותרפיה שתוכל לעשות משהו. 5 שנים לא קיפלת את היד, לא תוכל לקפל אותה. נשבר לך היד, שמו גבס, שומך דבר שלא, אל תזיז את היד מהיר עכשיו. אתה תשבור אותה שוב. למה? כי חודש לא הזזת אותה. המפרק, אתה יודע מה קורה אם 5 שנים לא הזזת? אתה יודע מה קורה אם 5 שנים לא חשבת? אתה יודע מה קורה אם 10 שנים לא חשבת? לחשוב זה לא 2 ועוד 2, כי 2 ועוד 2 זה המחשוב של כיתה א'. אתה חושב היום כמו בן אדם בן 19? כי אם אתה חושב כמו בן אדם בן 14, אתה לא חושב. אם אתה חושב היום כמו בן אדם בן 10, אתה לא חושב. עוד רגע נדבר על... עכשיו אנחנו לא בניחום. איך, מה עושים, מה עושים, מה עושים? עוד רגע בוכה פה אור נעמד. מה? אתה צודק, אפשר להשלים, עוד רגע נדבר, בסדר? מובן העיקרון? חברים, אני חייב עוד סיפור, ואני חייב איך מתגברים על זה. כן. שאלה טובה. מכיוון שאנחנו לא מבינים את ההבדל, המשנה בפרקי אבות מסבירה לנו.
בין 70 לבינה, בין 80 לזה, בין זה, בין זה. כיוון שזה כמו שתשאל, כמו שילד בן 3, שאל אותי, אבא, מה ההבדל בין הקוואנט לאיינשטיין? אני לא ידידי, חלב. בוא את החלב נדבר. אני לא מבין בזה. כי אני לא מבין את העומקים של רוח הקודש, נבואה, שכינה, ועומקי המחשבות שיש, כי אני רחוק מזה. רק התורה אומרת לנו שלא דומה הבינה של האדם בין ה-80 לבינה של האדם בין ה-90. דרך אגב, גם מחקרים רואים את זה, אבל זה כבר שאלה אחרת. אבל אני לא יכול עכשיו להסביר לך את זה, כי אני לא שם. בסדר? דרך אגב, אני מקווה להיות שם. כלומר, לא מצד מקווה להגיע לגיל 90, אלא גם מקווה שהיום אני אהיה... פעם אמרתי לכם, זה אחד מהתהליכים שאני הכי בוחן את עצמי. כי אם אני לא מתקדם, זה לא מעניין אותי להיות ראש מכינה, אני מגומר את החיים שלי. אם אני לא בתהליך של התקדמות, של העמקה, לכן הרבה שיעורים, אני רוצה שיאתגרו אותי, כי אם זה לא מאתגר, אז די, זה כבר... אני חוזר על זה, זה לא אני, זה לא מפת... זה, אתה לא מתקדם, אתה... אז מה, אתה קורבן פסח, אתה נגמר החיים. כן. לא, תמיד להתקדם, לא שאיפה, כן. למשל? עד שפתאום מגלים שיש שלב אחר שהם לא הגיעו אליו. עובדתית זה לא קורה. עובדתית זה קורה, הפוך. למה? זה לא, נגיד מתמטיקאים. זה לא קרה אצלו ואצלו ואצלו, אבל אצלהם כן. אבל אתה רואה שזה לא קורה אנשים, זה לא... הם לא... הם מגיעים לשיא שלהם בגיל מוקדם. זה לא... להגיד שעד גיל 90 לא יתקדם בכל התחומים, וקצת... מה, בספורט בעולם יכול להתקדם אחרי גיל... לא. אוקיי, או... לא נכון. נכון, כי אז הם היו בתהליך של יצירה. אבל מי שהמשיך ליצור, הפוך. אריסטו, סוקרטס, אפלטון, ניוטון, על מה אתה מדבר? יכול שהם יותר, הם יותר העמיקו. איינשטיין, בסוף ימיו, נתן את התיאוריה הכי גדולה של חייו. לא היה חסות, החסות הוא אמר שהוא היה צעיר. ואז הוא הגיע וזה, מה? להפך. אתה צודק שיש הרבה מדענים שהיו בתהליך של יצירה והפסיקו. בל, שפיתח את הטלפון, אנדרי בל, אז הוא גילה ועכשיו נחל זרע דפנה, הוא נעצר פה פסוק, במקום פה. אתה צודק, במקום שבו הוא נעצר, שם הוא נעצר. אין סוף. הלו כל זמן אתה גדל, תחשוב, חשבת על משהו. שהנחל שאתה חושב עליו לא צריך לפתח אותו יותר, לא תמצא בו עוד דברים. יצאנו מהכדורסל מהביולוגיה. גם המחשבה, ראינו ש... איך המחשבה מקבילה אותך? במחשבה? אשמח לשמוע על זה. לא מכיר. לא, זה מחלות. זה גופני. אז אמר, גופני. גוף, אני מסכים. שים לב, הגוף יכול להישחק. אם אתה לא חי בריא, הגוף נשחק. נכון, אבל דיברת על השכל. אוקינס הוא נכה, והמחשבה שלו צלויה יותר מרוב האנשים שאני מכיר. לא יודע מי זה, המדען הנכה. יאללה חברים, ערב טוב, כל טוב.